חבר'ה, ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט של קייזן. הפודקאסט הזה אני אארח אנשים מצליחים בתחומים של כושר, עסקים וכל מיני אנשים מעניינים, סיפורים ותובנות שיתנו לכם הרבה ערך בדרך להצלחה שלכם. והיום אני מארח אורח שאני מאוד מאוד אוהב ומעריך, דוד בן דוד. הוא יזם סופר מצליח בתחום של הכושר, היה אלוף הארץ בקרוספיט, היה גם אלוף הארץ בטניס עד גיל 16, איש משפחה שמשלב עסקים בישראל, ויש המון מה ללמוד ממנו. דוד, מה שלומך? מעולה, מעולה. כיף להיות בפרק הזה, ואיתך עברנו היסטוריה, תכף גם נספר עליה, אז יאללה, בוא ניתן בראש. כן, חייב להגיד שאני ממש מתרגש, בייחוד שהייתי בא לפה הרבה פעמים בתור ספורטאי כזה שבא גם ללמוד ממך, ולהיות פה היום זה אחלה של סגירת מעגל. אני אספר קצת איך הכרנו. אני מאמן כבר 5 שנים, והיה לי סטודיו בקורונה שפתחתי בבית של אמא שלי, וכשאתם עברתם מהסניף הישן של ווייט סיטי לסניף החדש במנחם בגין, בשרונה, אז ראיתי שפרסמו מכירת ציוד. לא ידעתי עדיין, הייתי ממש חדש בקרוספיט. אני חושב שחודש לפני התחלתי את האימוני קבוצה שלי פעם ראשונה בתור מתאמן, ואמרתי, יאללה, אני אקנה איזה סטנד של מגנזיום ואיזה דיבו לסטודיו בבית, כאילו אימנתי ב-11 מטר רבוע. זה היה החדר שלי, והפכתי אותו לסטודיו בקורונה, כדי שיהיה לי איפה לאמן, בסגר והכל. וזהו, וראיתי הפרסום של הציוד, באתי עם אמא שלי, אמרתי, יאללה אמא, בואי לתל אביב. לא ידעתי לאן אני מגיע, ואני זוכר שממש חנינו, ראיתי אותך ואת ניקול, יוצאים מהרכב, והיה לי כזה, וואו, מי זה? כאילו, מישהו סופר מגניב, וזה הבעלים של ווייט סיטי, ועוד לא ידעתי, כאילו, מה, כאילו... כן, כן. טוב, ממש עלית בתחום של הקרוספיט פה בארץ, וזהו, ואז נכנסתי, ראיתי כזה שמלא אנשים כבר מכירים אותך, ותוך שנייה כזה כל בן אדם בא, לוחץ לך את היד וזה, וכאילו אמרתי, בוא נעמי זה קובי בריינט פה בישראל. זהו, ראיתי כמה דברים, החלטתי לקנות אותם, והצלחתי לתפוס אותך, אני חושב אז לשיחה ממש קצרה, שכאילו עניין אותי להתחרות בקרוספיט, בגלל שבאתי מהכדורסל, וחיפשתי משהו חדש, כאילו להתחרות בו, ועוד הייתי כזה, אף אחד לא הכיר אותי, והייתי ממש תלוש מזה, אבל עם הרבה אמביציות והרבה שאלות על התחום. אני זוכר שנתתי לי כזה כמה טיפים שלקחתי הביתה והיה לי כזה וואו. ואספר לך כזה בדרך, אמא שלי, דרך חזור, אמא שלי עשתה לי כאילו, שמע, זה מישהו שתשאף להיות כמוהו. איזה כיף. כן, וזה היה לי, פתח לי את הראש בקטע של, כן, אתה יכול להיות גם סופר מצליח, גם להיות בן אדם טוב, גם לעשות עסקים, וזה כאילו... מדהים, איזה כיף. האמת שהיום הזה קודם כל, זה אחד הימים המאתגרים שעברנו, כי זה היה בתקופה של ההקמה של ווייט סיטי החדש, שזה בכלל היה הפרויקט הכי קשוח שעשינו, והיום הזה דרך אגב זה היום נישואים שלי ושל ניקול. באמת. ועד 1 בלילה שם מכרנו ציוד והתעסקנו בדבר הזה, שבמקביל, אתה יודע, במועדון החדש יש שם עדיין טירוף, וכאילו... זה לא היה היום האחרון שאני, היה עוד יום אחרי שאני הגעתי. אז אחד מהימים האלה, יכול להיות שהיום אחרי, משהו כזה. אני זוכר גם ביום הזה באת הרי לקחת רק איזה משהו קטן, ובסוף לקחת חצי מועדון. אז זה היה ביום אחרי. ביום הראשון קניתי משהו בקטנה, ואז היה את היום הממש האחרון, כאילו שכבר אף אחד לא בא, והיה לך כזה, חבר'ה, טוב, באמת מכירת חיסול. כן, אז אני זוכר את היום הזה טוב. תשמע, עברנו הרבה עד היום הזה. כן, אני, אחרי זה שהלכתי משם, בגלל שאני כאילו מגיל 18, אמנם אני כולה ב-25, כן, אבל מגיל 18 אני בעולם של הספרים והסדנאות ואלון אולמן ומדיטציה, כאילו ממש ננסה לפתח את עצמי, כי הבנתי בגיל 18 שכאילו החיים שלך מתחילים, ואם בא לי לעשות עסקים ובא לי להיות מצליח ועשיר ולצאת מנקודה מסוימת ולהיות במקום טוב יותר, אתה צריך כאילו לעשות מה שכל האנשים מצליחים בעולם עושים, שזה לפתח את עצמך, למצוא מנטורים. וחזרתי הביתה והיה לי כזה, בוא'נה, הנה, זה המנטור שאתה צריך. הוא גם עושה עסקים, גם בתחום שמעניין אותך, גם כאילו, היה ספורטאי וזה. והתחלתי לחקור עליך, והלכתי לחברים, אמרתי, כאילו, נראה לי מצאתי מישהו שבא ללמוד ממנו, וישבתי איזה 2-3 כאילו לכתוב לך את ההודעה הזאת ששלחתי לך. ממש ניסחתי מגילה כזאת, ובדקתי בעסקים שלך מה הדברים שאני יכול להביא לך ולעזור לך בקטע של שיווק, ושלחתי הודעות כזה פינג פונג עם חברים שעשו גם דברים כאלה במסעדות משלן נגיד בחול, שהם הלכו לעבוד שם. ושלחתי לך מגילה כזאת, כאילו, כמה שאני באמת מעריך מה שעשית, וזה פתח לי את הראש, ואני מוכן לבוא לעבוד בחינם אצלך. אני זוכר את ההודעה הזאת ממש ממש טוב. אני חייב להגיד שזה, קודם כל, פעם ראשונה שקיבלתי הודעה כזאת. וואלה. וזה היה, תשמע, זה היה מאוד מאוד מרגש, כי, אתה יודע, אתה מתקדם בחיים וזה, אבל אני לפחות, אתה יודע, אתה יודע, אתה בתחושה שעוד לא עשיתי כלום, כאילו, מי אני, כאילו, כזה וזה.
ואז פתאום קיבלתי הודעה כזאת, אמרתי, וואו, כאילו ככה זה מרגיש כאילו שכבר ממש ממש מחזיקים לך ומעריכים אותך, אז קודם כל זה היה מאוד מרגש מהבחינה הזאת, אבל גם מאוד מאוד התרשמתי ממך, כי זה לא מובן מאליו לשלוח הודעה כזאת, כי אני חושב שבמיוחד היום, בדור של היום, אנשים רוצים להצליח מאוד מאוד מהר ומצפים שהכל יבוא בקלות ורוצים מהיום הראשון להרוויח הרבה, ולא מוכנים לעבור את הקושי הראשוני הזה, או להוריד לפעמים מהאגו שלהם וכל זה. והעובדה שלחתי לי הודעה כזאת, מאוד מאוד התרשמתי מזה, אז גם אני עניתי לך, שמע, על הודעה כזאת היא כאילו, בוא נעשה משהו, כאילו, אני לא יכול, כאילו, לא זה, בוא נשב ונדבר, אפילו שלא ידעתי מה הצורך שלי בדיוק, אבל אמרתי, בוא נמצא דרך לעשות משהו ביחד, ומשם זה יתגלגל. אז אם מישהו מקשיב לזה, ובאמת חבר'ה צעירים שרוצים להתפתח, בין אם זה באימון, בכל דבר אחר, ביזמות, כמות הידע והכלים שאפשר לקבל ממישהו שכבר עשה את הדרך הזאת, גם אם אתם תעבדו איזושהי תקופה בחינם או משהו כזה, ההשקעה היא כל כך קטנה ביחס לבנפיט שאפשר לקבל, או אתם מאמנים ואתם רוצים להתחיל לאמן ואתם לא מקבלים הזדמנות, תשלחו הודעה לכמה בעלי מועדים ותגידו אני אבוא לעבוד בחינם, רק עצם זה שאתם מציעים דבר כזה, אתם כבר תקבלו הזדמנות. חשוב להגיד גם שאני עשיתי את זה לא ממקום של איך להרשים אותו וכזה שיכניס אותי. באמת כאילו אמרתי מאחורי המילים שלי, אמרתי לך כאילו, באמת מוכן לבוא לעבוד, מה שתגיד לי כאילו, כי הסיפורים האלה אתה תמיד שומע אותם כאילו כזה בספרים, בסרטונים של מוטיבציה וכאלה, ואז אתה אומר, הנה כאילו shit is getting real, הנה מצאת מישהו, אז מה, אתה תהיה פחדן ותלך עם הרגשה הזאת של כאילו... תשמע, אני אגיד לך יותר מזה, סתם, מישהו שנגיד אני לוקח ממנו השראה מאוד מאוד גדולה, והוא כנראה מספר אחד בעולמות של יזמות וכושר עם אלכס הורמוזי. כן. תשמע, זה בן אדם שבשבילי נגיד להיות צמוד אליו יום שלם, אני מוכן לשלם על זה גם 1,000 שקל. ברור. אתה מבין, כאילו כמות הידע שאני אצבור ביום כזה, אני אוכל להחזיר את הכסף הזה ביום, כאילו עם הידע הזה שצברתי, אתה מבין? אז לגמרי, אז כל אחד צריך למצוא בוא נגיד, את המנטור או את מי שיכול לדחוף אותו לפי הלבל שלו, אבל לא משנה מי אתה יכול ללמוד מכל בן אדם, כאילו, יש לך מישהו ללמוד ממנו. תמיד. אבל אתה שמח ששלחת את ההודעה הזאת, בוא נגיד ככה? אחי, זה שינה לי את החיים, כאילו, מאז ועד היום אתה עדיין כל דבר שאתה עושה, אני רואה את זה נגיד באינסטגרם, רואה דברים שאתה עושה, וזה דוחף אותי כאילו, אחי, תעשה את הדברים שלך, כאילו, כולם אמרו את השיט, הדברים שאתה תכף ניגע בהם, איך אתה הגעת למקומות שאתה נמצא בהם היום. כאילו, אתה מבין שכולם אנשים בסוף, כולם עוברים את הקשיים, לכל אחד מגיע אולי מנקודה אחרת, אבל זה אותם ערכים, זה אותם דרכים שצריך לעבור ולהשקיע מחירים מסוימים, לשלם אותם, לאיפה שאתה רוצה להגיע. ואם אתה רוצה לעשות משהו, אז אחד בפה, אחד בלב, לא, כאילו, לך תעשה את זה. לגמרי, הסכם זה ב100%. בכל דבר, וכמו שאתה אמרת, כל רמה שאתה עולה. בסדר, יש לך עסק, איך נהיה לך כמה עסקים? אתה חושב שאתה יזם, זה שאתה נהיה יזם גדול יותר. נכון, לגמרי. ואז כאילו באמת נפגשנו, באתי לך לווייט סיטי והייתי בשוק. כאילו, אז הייתי מאמן כוח בערך שנה וחצי, שנתיים, וכאילו, ממש רציתי לעשות קרוספיט אחרי הכדורסל, כי הפסיק גרד לי הגוף שאני לא נוגע בכדור, ואמרתי כאילו, בוא'נה, זה מה שתמיד אהבתי, כזה לעבוד קשה, וקרוספיט סופר מגניב, הייתי רואה מלא סרטונים כזה על פרייזר ואיך הוא הגיע לזה, ועוד לא ידעתי מי האנשים, ולא ידעתי כאילו מי אתה, ורק התחלתי כזה להבין את התחום, הייתי אז בקרוספיט מודיעין, הייתי שם חודש באימוני קבוצה, ובאתי לך לווייט סיטי ופתאום כזה, וואו, what the fuck, כאילו, זה באמת משהו שלא ראיתי, לא ראיתי שום עסק של כושר כזה בשום מקום, כאילו, זה גדול כמו חדרי כושר של אייקון וכאלה, ואתה רואה פשוט 3 בוקסים כאילו בתוך בוקס אחד, בפאקינג מרכז תל אביב, ואתה כזה, אוי וואו. ואז אתה רואה איך כל הצוות מתנהל, ויש קבלה, ואיך מקבלים אותך, וכאילו רק לשבת שם 10 דקות עד שפגשתי אותך, הייתי כזה, אימאלה. תשמע, קודם כל המקום הזה, זה כאילו זיקקנו לשם ידע וניסיון של המון שנים. כן. והיה לי איזשהו ויז'ן מסוים של, אוקיי, ביום שנוכל להרשות לעצמנו להרים דבר כזה, איך זה ייראה, ובאמת הצלחנו להביא את זה לידי ביטוי. ודרך אגב, כאילו, מווייט סיטי הישן, איפה שקניתי את הציוד, חיפשתי נכס חדש ברדיוס של 2 קילומטר במשך שנתיים. וואו. ראינו עשרות נכסים, כי אני אגיד לך, בכלל למצוא נכס זה קשה, אבל בטח בתל אביב למצוא נכס שהוא גם בגודל מתאים, הוא גם לא מרתף, הוא גם במחיר מן הסתם סביר, גם אחד הקשיים הגדולים בתל אביב זה למצוא מקום שלא יהיה לך בעיות של רעשים ורעידות עם השכנים, כי זו אחת הסיבות שעזבנו את ווייט סיטי הישן, כי העסק שם עבד טוב. אז העובדה שמצאנו שם בשרונה, מקום שמעלינו אין שום דבר, מתחתנו יש חניון, אתה יודע, זה ליטרלי במקום הכי מרכזי בישראל, אבל אתה יודע, זורקים שם 100 מוטות בערב, בו זמנית, וזה לא מפריע לאף אחד, זה די מטורף. פרייסלס, כן.
אז כאילו העובדה שבנינו את זה ככה עם האולמות וזה, אז כאילו באמת כאילו זיקקנו שם המון ניסיון. אבל זה היה גם בשיא הקורונה, לא? זה היה כאילו... אבל זה היה בשיא הקורונה, וזו גם אחת הסיבות שהצלחתי להביא שם עסקה יחסית טובה. אני אמנם משלם 100,000 שקל שכירות שם, אבל ביחס לגודל של המקום ולמיקום הזה, זה זול. כלומר, אם הייתי בא לשם שנה לפני, למשל, לסגור את העסקה הזאת, זה עולה פי 2. וואו. אבל זה כבר הצריך איזשהו ביטחון ואומץ, שאם לא הייתי עובר את הדרך שעברתי, לא הייתי מעיז לעשות דבר כזה. כי באנו לשם אני וניקול, וראינו את הדבר הזה, זה היה מפחיד, אבל מצד שני, היה לנו ביטחון מאוד מאוד גבוה, שאנחנו נצליח למלא את המקום הזה. כאילו לא היה לנו ספק אפילו שאנחנו נמלא את המקום הזה, ואנחנו נפוצץ אותו במתאמנים, ואנחנו נביא מוצר ברמה גבוהה, אבל לבוא לדבר כזה, לפרויקט כזה, עם איך את הביטחון הזה, תשמע, אתה לא יכול לישון בלילה. כאילו זה מפחיד ברמה לא סבירה. אז כן, אז מי שלא מכיר, דוד הוא הבעלים המייסד של חברת הייפר, הוא וניקול אשתו, יש להם כמה סניפים בארץ של קרוספיט, כמה סניפים יש לך? 6. עוד רגע הוא יקבל טלפון ויודיעו לו שהוא סגר עוד איזה סניף, בזמן שאתם מצמצים דוד פותח סניפים ככה, זה משהו שלא ראיתי בארץ. כן, הם עושים גם ייעוץ עסקי, גם יש להם סניפים של קרוספיט, גם מכשירים מאמנים, זה באמת מבחינתי מודל חיקוי של מישהו שעושה באמת עסקים ומוביל את התחום בארץ, ובעבודה קשה ובסטנדרט גבוה, ושום דבר לא בא בקלות, ואני מאוד מעריך את זה. זהו דוד, אני רוצה שתספר באמת רגע, מאיפה הגעת, כאילו הרקע שלך ואיך פשטה היום? בסדר גמור. אני אתחיל בשלב מוקדם יחסית, כי הרקע שהתחלתי כספורטאי, הייתי שחקן טניס מגיל 6 עד 16, אבל בצורה מאוד מאוד תחרותית. כאילו ממש באקדמיה, 2 אימונים ביום, לקום ב-6 בבוקר, מגיל 11 בערך הייתי קם כל בוקר ב-5 בבוקר לאימון ב-6, לפני בית ספר, ותחרות בחו"ל וכל מה שקשור לזה. ואני מתחיל מהדבר הזה, כי במרכאות לא יצא כלום מהטניס בסופו של דבר, כי מן הסתם לא המשכתי בזה, אבל האופי והכלים שבניתי שם, אני חושב שהם השפיעו באופן ישיר על ההצלחה שלי אחר כך, אם זה בקרוספיט, כספורטאי, או כמאמן, או אחרי זה כיזם. כי האופי שאתה בונה, אני חושב, זה בוא נגיד הדבר הכי חשוב אחרי זה להמשך החיים שלך. בגלל זה אני המון מדבר על זה שללכת נגיד לשירות צבאי משמעותי, להיות ביחידה מובחרת או ביחידה קרבית בכלל, הקשיים שאתה עובר שם זה הבנפיט הכי גדול. אז בקיצור התחלתי כשחקן טניס עד גיל 16, הפסקתי לשחק בעיקר בגלל שהבנתי שאני כנראה לא אהיה אלוף עולם בטניס, הסיכוי הצלחה שהם מאוד מאוד קטנים, אז הפסקתי עם זה. מהר מאוד עברתי להתאמן בחדר כושר, בסגנון שהוא די באדי בילדינג, כזה פיתוח גוף נטו, כי לא הכרתי משהו אחר. מעבר קלאסי. אבל גם זה מאוד מהר הפך להיות משהו שאני עושה ממש בצורה טוטלית, עם תפריט תזונה ולהתאמן כמו משוגע וזה. אבל היית עושה פוזינג במראה או לא? הייתי עושה פוזינג, אבל אף פעם לא עניין אותי, נגיד, לעמוד על במה. כי אני אגיד לך מה, הייתי מתאמן בסגנון של באדי בילדינג, אבל גם תמיד עניין אותי הפרפורמנס, כאילו. אתה מבין? ועוד לא ידעתי מה זה קרוספיט, אז התגייסתי איתי ביחידה קרבית, ולקראת סוף השירות, ראיתי פרסומת של קרוספיט גיימס, נכנסתי לטירוף, כי אמרתי, אוקיי, זה בדיוק מה שחיפשתי, כאילו, גם הכושר וגם להיראות טוב, אתה יודע, כולם שם פיט בטירוף וזה, אבל גם יש את האתגר ויש את התחרותיות וכל הדבר הזה, וישר התחלתי לעשות קרוספיט, בקרוספיט הרצליה, מה שהיה אז, מהר מאוד התחלתי לאמן גם, מה שאז חשבתי שיהיה משרת סטודנט, אבל מן הסתם זה התפתח משם. אחרי חצי שנה אחרי שהתחלתי לעשות קרוספיט, חצי שנה בערך אחרי ה-RFA, סיימתי מקום שלישי, אחרי שהייתי על הקסקס של לנצח. על איזה שנים אתה מדבר? סוף 2012 התחלתי לעשות קרוספיט, ה-RFA הראשון שלי היה ב-2013, ואז סיימתי מקום שלישי, ואז צברתי טיפה שם בקהילה הזאת, ואז משם כאילו זה הכל התחיל להתפתח. ובסוף זכית גם במקום ראשון, היית אלוף הארץ. נכון, ב-2018 זכיתי במקום ראשון, בפעם האחרונה שהתעדפתי ב-22 הייתי מקום שני. אגב, ב-2017 גם זכיתי באליפות ישראל ברמת משקולות. נכון. זה בלי קשר. אז זה בפן התחרותי. מן הסתם, עם מאמן קרוספיט, היום מאמן לבל 3 בקרוספיט. ובקטע היזמי, בפעם הראשונה שהייתה לי הזדמנות באמת להפוך את זה למשהו שהוא קצת יותר רציני ולפתוח עסק, זה היה בערך ב-2015. כאילו די במקרה כזה, פתאום הגיעה איזושהי הזדמנות, ותמיד עניין אותי יזמות. כן. אבל בכנות באותם שנים לא ידעתי שזה בדיוק הולך להיות הכיוון שלי. גדלתי בבית של 2 הורים רופאים, והייתי בטוח שזה המסלול שהולך להיות לי, כי זה נראה לי כאילו הכי טבעי. כאילו אקדמיה וזה, והייתי בטוח שכושר יהיה, אוקיי, עוד משהו על הדרך, מסייד אסל כזה.
אבל פתאום הייתה לי הזדמנות לפתוח מקום, פתחתי מועדון קרוספיט בהדר יוסף ביחד עם שותפה, וזה התחיל את כל הגלגל הזה. מן הסתם לא הייתי בערך כלום ביחס למה שאני יודע היום. אז באמת בגלל שתמיד ניסיתי להיות בגישה של ללמוד כל הזמן, וללכת לעשות ייעוץ עסקי, לעשות איזשהו קורס, לעשות איזשהו משהו, ובאמת גם החיבור שלי עם ניקול שהשלים אצלי איזשהו פער מאוד מאוד גדול בדברים שאני פחות טוב בהם, אז עזר מאוד תמיד להיות באיזושהי התפתחות. אז אחר כך פתאום הגיעה איזושהי הזדמנות של לקנות את קרוספיט ווייט סיטי הישן, שזה מועדון שמישהו אחר היה הבעלים שלו, וזה באמת היה הצד העסקי, אני חושב, הכי מפחיד והכי גדול שעשיתי עד אז. כי את הסניף הראשון שלי, ההשקעה שם הייתה יחסית קטנה, גם זה שנים שלפני בערך 2014, משהו כזה, 2015, עם 30,000 שקל שהבאתי מהבית ועוד 100,000 שקל הלוואי, כאילו פתחנו את המקום. זה יחסית בקטנה. בהדר יוסף? בהדר יוסף. כן. אבל את ווייט סיטי קניתי ב-300,000 שקל, שלאה זה היה כסף ענק בשבילי. כן. זה כל הכסף שהיה לי, ומן הסתם הלוואה ענקית שלקחתי בשביל זה. אז זה הצעד המפחיד הראשון שעשיתי, וזה גם הצעד שפתאום הבנתי שאוקיי, זה החיים שלי, צריך לקחת את זה ברצינות, לחיות את הדבר הזה כמו שצריך, ומשם זה התחיל להתפתח. ווייט סיטי זה גם הפעם הראשונה שאני וניקול התחלנו לעבוד ביחד, וזה פתאום נהיה בסטנדרט אחר לגמרי. הכרתם באוניברסיטה, לא? שהיית שם, אתה עשית תואר בפיזיותרפיה, נכון? נכון. כעיקרון אני התחלתי בבינתחומי בתואר של מנהל עסקים ומשפטים, אחרי שנה עברתי לפיזיותרפיה, ואז הכרתי את ניקול, ואז משם הדברים התחילו להתפתח. ווייט סיטי אז באותם שנים באמת התחיל לעבוד ממש טוב, ממש התפתח והרוויח טוב, ובאמת הרמנו שם קהילה ברמה מאוד מאוד גבוהה. ואז פתאום הייתה לנו הזדמנות של לפתוח פה באשדוד מקום, וקרוספיט סיאנסן, מקום של 700 מטר על הים, ומקום ממש מגניב. ואז הגיעה הקורונה, ואז הבנו שאנחנו צריכים לפתוח את הייפר, שזה תהיה איזושהי מטריה שתאגד את כל מה שאנחנו עושים, ואז פתחנו את בלנד, ואז העברנו את ווייט סיטי למקום החדש. ואז היה לנו 3 סניפים שהם בבעלות מלאה שלנו. ואז הבנו משהו, גם בגלל הפרויקט המאוד מאוד גדול ומפחיד של ווייט סיטי, שאוקיי, אנחנו יכולים להמשיך לפתוח סניפים בעצמנו, כל פעם לגייס את הכסף ולעשות וזה, אבל הבנו שאם אנחנו רוצים באמת לגדול לסקיילים משמעותיים מאוד, אנחנו צריכים לעבוד באיזושהי צורה עם זכיינים או שותפים באיזושהי צורה. אוקיי. אחרת, כאילו, הסקייל פשוט יהיה לנו מאוד מאוד גדול, כאילו, לצמוח לרמות שאנחנו רוצים. ואז הגיעה הזדמנות של לפתוח מקום עם זכיין, אז פתחנו סניף נוסף בשוהם, זה סניף שאגב שכבר אין לנו אותו, מכרנו את החלק שלנו שם, אבל זה התחיל איזשהו גלגל כבר חדש, שפתח אותו במקומות אחרים, כי היום המודל שלנו עובד על זה שיש לנו את השני סניפים שהם בבעלות מלאה שלנו, שזה ווייט סיטי וסיאנסן, שזה הסניפים הגדולים שלנו בבעלות מלאה, יש לנו עוד 4 סניפים שהם במודל של מעין שותפות. יש לנו בעצם שותף שמנהל את המקום, אנחנו נותנים את כל המעטפת שקשורה בייעוץ עסקי, מכירות ושיווק, אנחנו אחראים על בסופו של דבר לגרום לאנשים להגיע למקום, השותף אחראי לתת חוויה טובה ואחראי למוצר בעצם, ואחראי על זה שאנשים ירצו להישאר. והשיתוף פעולה הזה עובד בצורה מאוד מאוד טובה, ותודה לאל, גם 4 סניפים שלנו היום מאוד מצליחים, ואנחנו רוצים להתפתח משם, ובלי קשר לזה יש לנו באמת עוד כמה מחלקות, אם זה הייעוץ העסקי שנדבר על זה עוד מעט, שאנחנו עושים לו איזשהו שיפט, אם זה הקורס מאמנים שיש לנו, שעשינו שם איזושהי מהפכה ממש גדולה בתחום הזה, יש לו מחלקת שיווק שהרבה עסקים בתחום הכושר דרכנו עושים את השיווק שלהם. כן. ואנחנו ממש מנסים לבנות איזשהו אקוסיסטם סביב העולם הזה של כושר ועסקים. ולעשות כאילו מקום שהוא נותן את כל המעטפת. מה השינוי תפיסה הכי גדול שהיית צריך לעשות? מלהיות, אוקיי, אני ספורטאי, אני תותח בקרוספיט, כולם מכירים אותי, אני אושייה נקרא לזה היום, אני מאמן טוב, לבין אני פותח עכשיו עסק, או אני פותח כמה עסקים, כאילו זה קפיצות בתודעה שלך ובסטנדרטים שלך ובלוז שלך, כאילו, כי זה תמיד לי מרגיש שבן אדם שיש לו רק משהו אחד קטן, והוא לא מצליח להשתלט על זה, אבל הוא מדבר, כן, רוצה להיות עשיר, רוצה לעשות סניפים, הוא מדבר על אנשים אחרים, כאילו, הוא עשה ככה וככה, אבל אם אתה לא שולט בזה, אז איך אתה רוצה לפתוח משהו מעבר לזה? אתה תמיד חייב להיות טוב במה שאתה עושה בשביל לעלות מדרגה הבאה, כמו לגו, שאתה בונה. מסכים. תשמע, אני חושב שבאיזשהו מקום, כאילו, אתה יכול לבוא בגישה של איש עסקים שהוא כאילו מנותק מעולם הזה ורק משקיע את הכסף, אבל זה הרבה יותר קשה. אני חושב בעולמות שלנו, אני חושב שזה עסקים שאמורים להיות יחסית רזים בהוצאות וכאילו זה אמור להיות בסגנון קצת אחר. אבל לגבי מה ששאלת, תשמע, זה שיפט שהוא מאוד מאוד קשה לעשות אותו, כי גם זה שיפט מאוד גדול גם בסדרי העדיפויות. כי כשאתה בראש של מתחרה, אז האימונים שלך והשגרת אימונים שלך הם בעדיפות מאוד מאוד גדולה.
מי שלא חי את זה, לא, כאילו לפעמים מסתכל על זה מהצד ואומר, בסדר, אז 1.5 שעות אימון ביום או 2 שעות אימון ביום, אבל לא מבינים כמה אתה מושקע בזה בראש, בכל היום שלך, ואתה מחשב כמה צעדים עשית, או איך אתה ישן, או איך אתה אוכל, ואתה מחשב את הלו"ז שלך, איך אתה תשים את הפגישה, אם אין לך זמן לאכול אחרי זה, וכל דבר קטן סובב סביב זה מן הסתם. כן, מהצד זה כזה, טוב, אתה גם כל היום במועדון, אז מה הבעיה בשבילך להתאמן? ומי שחי ככה יודע שכאילו, אתה לא מסוגל לגעת במוד, אתה לא רוצה לראות את המקום יותר, כאילו, אתה אוהב את המקום שלך, אבל אני חווה את זה בתור גם מישהו שמתחרה בקרוספיט, ואצלי זה היה טופ פריוריטי בשנים האחרונות, שמתי ממש את כל הביצים שלי בסל הזה, בין אם זה ללכת למאמנים, ללמוד, גם ממך, גם מאוד אנשים. ודברים אחרים נפגעים. ברור, אין לי את אותו הון עצמי שיש לחברים שלי שרק עבדו, עכשיו שאני פתאום קצת הורדתי רגל מהגז, אני עדיין מתאמן, עדיין רוצה להתחרות ואני אתחרה, אבל פתאום אתה קודם משקיע בעסק ואז הולך להתאמן, אז אתה מרגיש אחרת לגמרי, אתה גם לא מפונצ'ר כי דפקת ספרינטים על הסולטבק בבוקר, ואז יש לך עבודה ואז עוד פעם ספרינטים, ואז... לגמרי. אז קודם כל זה שיפט שקשה לעשות אותו, כי אם אתה באמת רוצה להצליח בעסק, אתה חייב להשקיע בעסק. זה לא יכול להיות משהו שאתה עושה על הדרך. רוב העסקים היום, ורוב מועדוני הכושר, ככה זה מתנהל. כלומר, אוקיי, מעבירים את האימונים, אוקיי, יכול להיות שהם עושים קצת פוסטים, קצת זה, אולי קצת שיווק וזה, אבל זה כאילו דברים פשוט מתגלגלים, הם לא חיים את העסק. נכון. יש כל כך הרבה דברים שאתה יכול לעשות בשביל לקדם את העסק, וברגע שאתה באמת עושה אותם, ובאמת כשלקחתי איזשהו צעד אחורה והבנתי, אוקיי, הטופ פריוריטי שלי זה, אני רגע שם בצד את המשפחה וילדים, שזה ברור שזה תמיד יהיה מקום ראשון, אבל ברגע שאתה שם במקום הראשון את העבודה פתאום, את העסק, ואתה חי אותו ובאמת עושה כל מה שאפשר בשביל לקדם אותו, לגמרי, אתה מגיע לסקיילים אחרים לגמרי. ואז העברתי את הטוטליות שלי של תחרויות ולהיות ספורטאי, ללהיות יזם ובעל עסק, ואז ההתפוצצות הייתה בהתאם, ומן הסתם בשילוב הזה עם ניקול והכל, אז זה דחף אותנו למקומות אחרים לגמרי. אז קודם כל לעשות את השיפט הזה. אחרי זה לעשות גם שיפט של, אוקיי, חשוב להיות מאמן טוב, אבל להיות בעל עסק זה משהו אחר לגמרי מלאמן. ברור שזה חשוב גם לאמן טוב והכל וזה, אבל אתה חייב לעשות את ההתנתקות הזאת באיזשהו מקום. כי להיות בלופ שאתה מעביר את כל האימונים, מאוד מאוד קשה אחרי זה להשקיע את האנרגיה ואת הזמן אוקיי, איך אני מפתח את העסק. כי זה שוב חוזר לזה שמהצד זה נראה קל, אוקיי, אז אתה מאמן כל יום 3-4 שעות, יש עוד מלא זמן ביום. אבל זה לא סתם מאמן 3-4 שעות, כי כל בן אדם שמגיע לאימון הזה מצפה שאתה תהיה הפסיכולוג שלו, וזה מוצאים לך המון אנרגיה, ואתה נכנס להופעה בכל אימון שאתה מעביר. וזה שוב צעד שקשה לעשות, כי אתה מבין שבשביל להתחיל לאמן פחות, אתה צריך לשלם הרבה יותר למאמנים, וזה הרבה יותר הוצאות, ופתאום אנשים מתלוננים שלא אני על הרחבה, ולמה אתה כבר לא מאמן אותנו ולא אכפת לך, ופתאום אתה כבר נהיית היזם הגדול שלו, לא אכפת לו מאף אחד, וזה דברים שקשה להכיל אותם. אבל אם אתה באמת רוצה להתקדם, אתה חייב לעשות את השיפט הזה. אגב, אני רגע אעשה את זה במאמר מוסגר, אתה לא חייב לעשות את הצעדים האלה, אם לא מעניין אותך להתקדם למקומות האלה. יש הרבה אנשים שבאים ואומרים לי, טוב לי, יש לי את המועדון שלי, אני מרוויח לא רע, וזה, אני לא רוצה ללכת למקומות האלה, כי גם למקומות האלה שאני מדבר עליהם, של ההתפתחות המאוד מאוד גדולה הזאת, זה גם מחירים. נכון. אבל מי שזה כן מעניין אותו, זה הדברים שאתה צריך לעשות, אם אתה רוצה. זה כאילו איזה משחק אתה משחק, כי אתה יכול להסתכל, כמו בספורט, אתה יכול להיות במשחק כדורסל, להיות שחקן במכבי תל אביב, נבחרת ישראל, ואתה יושב על הספסל. אתה לא, כאילו, אתה מצא, אתה מתאמן, אבל אתה לא עולה למגרש. אבל אם אתה באמת רוצה לעלות למגרש, ואתה רוצה לשלם את המחירים, אתה רוצה גם לנצח, אז תעשה את הדברים שאתה צריך. כאילו, קל להגיד, בא לי סניפים, אבל אתה לא מצליח לנהל סניף אחד. זה... תשמע, אני חושב שהרבה מאמנים מגיעים למצב שמגיעים לפלטון מסוים, תקרת זכוכית מסוימת של כמה הם יכולים להרוויח. כן. ואז נראה להם הצעד הטבעי הבא של לפתוח מקום. לפעמים זה אנשים שבאופי שלהם זה לא מתאים להם להיות בעלי עסקים. כן. שזה בסדר אגב. מאוד מאוד חשוב, אני מדבר המון בתוכן שאני מייצר על זה שקודם כל חשוב להבין מה האופי שלך. ואם זה מתאים לך להיות יזם ובעל עסק, כי אם אתה הולך לשם בגלל שאתה מרגיש שזה מה שאתה צריך להיות, אתה יכול לחיות חיים שהם סיוט. נכון. כי זה סטרס, זה המון סיכונים, זה המון אי ודאות. יש המון מחירים לזה גם. אבל אם כן יש לך את האופי הזה, אז אני חושב שמעולה ללכת לשם. אבל גם לעשות את הצעדים שלגרום לזה לקרות, ללמוד, לקחת יועץ, לקחת מנטור, להיות בהתפתחות הזאת. כי שוב, הרבה אנשים שלא עושים את הצעדים בשביל להתפתח, זה לא שהם לא רוצים. אני בטוח שכל בעל עסק היום רוצה להרוויח יותר כסף, רוצה לבנות חיים טובים יותר, רוצה להביא פרנסה למשפחה שלו. זה ברור. לפעמים פשוט לא יודעים איפה להתחיל. ואז זה חוזר לזה שאתה צריך מישהו שיחייב אותך לעשות את זה. מה אחת הסיבות העיקריות שאנשים צריכים נגיד מאמן אישי?
על פניו זה לא הגיוני, לך תעשה מנוי בחדר כושר ב-200 שקל ותתאמן, אבל אין להם את המחויבות, אין להם את המשמעת, אין להם את הידע. לוקח מאמן, ואז מאותו רגע, אין לך ברירה, אתה חייב לעשות את הדברים, נכון? הגעת לאימון, הוא אומר לך מה לעשות. אז אני מסתכל אותו דבר על זה שאתה לוקח איזשהו קורס, אתה לוקח איזשהו יועץ, כבר אין לך ברירה, שילמת על זה, בדרך כלל שילמת על זה הרבה, זה עוד יותר מחויב, אתה לא רוצה לצאת פרייר, ואז אתה כבר מתחיל גלגל שאתה צריך להיות ממש דביל בשביל כאילו לא לעשות פעולות מאותו רגע. אבל אתה צריך לפחות לעשות את הצעד הראשוני הזה. זה גם נהיה הסביבה שלך, כי אני יכול להגיד עליי שמה שלי עשה את השיפט הכי טוב, אוקיי, האם אתה טוב כספורטאי וכספורטאי בן, אתה הולך למאמנים, אתה משלם מלא כסף כל הזמן כדי להשתפר, אתה רוצה שיהיה לך עסק מצליח, אוקיי, מי הכי בן אדם שאתה שואף ורוצה להיות כמוהו, אז הנה, דוד עושה עכשיו סמינרים של עסקים, ברור שאני הולך, ברור שאני אשים את הכסף, ברור שאני אשאל את השאלות, ואני גם מסתכל מה הוא עושה, ואני מנסה להבין עם עצמי. גם אם זה לא נוח, כן? זה לא נוח לבוא ולהגיד כזה, היי, שמע, אני לא משהו בשיווק, מה אתה אומר, מה אני צריך לעשות? כאילו, האגו, צריך ממש לוותר על האגו, אבל זה כיף. עד היום, בממוצע כל חודשיים או שלושה, אני הולך לאיזשהו יועץ כזה או אחר, לאיזושהי פגישה, אפילו פגישה חד פעמית. כן. כי אתה תמיד יכול ללמוד עוד משהו. תמיד, עכשיו, זה דברים שהמון אנשים מפחדים לעשות אותם, כי הם אומרים לעצמם, רגע, מה זה אומר עליי אם אני הולך ליועץ? מה זה פתאום אומר שאני לא יודע? עכשיו, בשבילי, תחשוב שאני בעצמי יוצא ייעוץ עסקי והכל, אז אני מאוד מאוד בקלות יכול להיות במין ראש כזה של, רגע, מה זה אומר עליי אם אני הולך ליועץ? זה אומר שאני לא יודע מספיק? אז למה שיבואו אין דבר כזה, אף אחד לא יודע הכל. אתה תמיד רוצה להמשיך להיות באיזושהי התפתחות, כן, זה ממש מעניין. ואתה לאו דווקא צריך למצוא גם מישהו שהוא גאון הדור ויודע הכל, אבל יש מצב שהוא יודע בתחום אחד ספציפי יותר ממך. נכון. סתם ברוב התחומים, יש המון אנשים שיודעים יותר ממני, נכון? כאילו, אבל בסוף המטרה שלי, אני מאוד אוהב להסתכל על עסקים, אגב, על כל תחום מאוד מאוד בדומה לקרוספיט. בקרוספיט, גם אם אתה אלוף עולם ברמת משקולות, אבל אתה לא מסוגל לרוץ 100 מטר, זה לא יעזור לך בכלום. נכון. אז אותו דבר ביזמות, אותו דבר כבעל עסק. אם אתה משווק מספר אחד בעולם, אבל אתה לא יודע לנהל צוות, ואתה לא מצליח להחזיק אף בן אדם איתך יותר משבוע, זה לא יעזור בכלום, והפוך. או שאתה לא יודע למכור, או שאתה לא יודע לאמן, או שאתה לא יודע, כל מה קשור ליזמות או למצוא עסקאות, אז אתה צריך כל הזמן לשפר קצת את זה, קצת את זה, כאילו יש מין גרף כזה, נכון. בכל דבר אתה מ-1 עד 10, אז כל מה אתה רוצה לעלות קצת את זה, כאילו ככה אני מסתכל על זה. וואלה, כן, עכשיו שיש לך גם סניפים, אתה רוצה לפתוח, מה החלום שלך עכשיו? אתה רוצה לפתוח שיהיה לך רשת ענקית? כאילו... תשמע, החזון הגדול מבחינתי זה, כאילו בשנים האחרונות הבנתי שבסוף אני רוצה לגעת בעוד אנשים, כי בסוף היה לי מועדון אחד שעבד טוב והכל, ולהרוויח עוד כסף זה אחלה, אבל זה לא מוטיבציה שיכולה להחזיק מעמד לאורך זמן. אז היכול של לגעת בעוד אנשים זה באמת לפתוח עוד מקומות, כי במקום אחד אוקיי, אני יכול להגיע ל-200-300, ואם זה סניף גדול ל-1,000 איש, אבל אם אני רוצה לייצר השפעה אמיתית בעולם הכושר ולגעת בהרבה אנשים, אני חייב לפתוח הרבה מקומות, ואז להגיע למצב שיש 10,000, 50 או 100,000 איש שמתאמנים בשיטה שלנו, אז בהתחלה הרעיון היה לפתוח באמת סניפים כמו שאנחנו עושים היום, ועדיין אני מקווה נעשה את זה. תבדוק רגע אם נפתח עוד. או טינג דינג דינג דינג. אבל אני אגיד לך מה הקושי הגדול בלפתוח סניפים בצורה הזאת, שללכת למצוא נכס מתאים, והזדמנות עסקית טובה, ואז למצוא את השותף המתאים שיש לו גם תכונות אופי טובות, בן אדם טוב שאנחנו רוצים לעבוד איתו, אחרת זה יהיה סיוט. ואז הבן אדם הזה צריך שלא גם מספיק כסף, הוא ידע לגייס מספיק כסף. זה דברים שמאוד מאוד קשה לגרום להם לקרות. אפשר, אבל בוא נגיד בממוצע אנחנו צריכים לעשות את זה אחת לחצי שנה. ולאחרונה הבנתי שלא יהיה לזה סקייל מספיק גדול, לא נוכל להתקדם בקצב שאנחנו רוצים, בשביל לייצר את ההשפעה הזאת שאנחנו מחפשים. אז אנחנו פיתחנו עכשיו איזשהו מוצר חדש, שאנחנו עושים בעצם מייק אובר לעסקים. וואו. אנחנו באים ואנחנו עובדים עם עסקים קיימים, אנחנו מטמיעים לא רק את הייעוץ העסקי שאנחנו עושים, אנחנו מטמיעים את השיווק שאנחנו יודעים לעשות, ואת המחירות, ואת כל השיטות, את האסטרטגיות שיווק שלנו, וכל מה שאנחנו יודעים להוביל, ואנחנו בעצם עושים חלוקה בצמיחה שאנחנו מייצרים. ואז בעצם לאותו בעל עסק אין סיכון, כי בניגוד לייעוץ עסקי רגיל שהוא צריך לשלם המון כסף על הפגישות האלה, אז הוא לא משלם כלום בהתחלה, אותו אנחנו לא משלם, אם לא יצרנו צמיחה, הוא לא ישלם לנו כלום. מדהים. אז יש לנו גם מוטיבציה הרבה יותר גבוהה, ואז ככה אנחנו גם יכולים להוריד את החסם מחבר'ה שמפחדים אולי מהוצאה, או שאין להם את האפשרות בכלל, ואז ככה אנחנו עובדים. אנחנו נותנים את כל הידע שאנחנו יודעים לתת,
ואנחנו בעצם מתחלקים, אנחנו לוקחים אחוזים מהצמיחה שיצרנו. אבל כאילו בסוף, סתם יש לי קרוספיט קייזן, אז זה יהיה ביי הייפר, או שאתם כאילו נכנסים מאחורי הקלעים אז זהו, אז אם זה סניף שאנחנו פותחים מ-0 כאילו, אז כן, זה יהיה בהייפר, אבל במודל הזה של המייק-אובר, אנחנו מאחורי הקלעים לגמרי. ואז גם לבן אדם אין את ההרגשה הזאת, שכאילו, מישהו השתלט עליי, אני כבר לא... זה היה אחד הדברים, כי הבנו שיש הרבה חבר'ה שוואלה, בנו איזשהו מותג פרטי שלהם, ולא בא להם כאילו לשנות אותו או משהו כזה, וזה מובן. אז רצינו, בוא נגיד, להוריד את החסם הזה באיזשהו מקום, ולפתור את הדבר הזה, אז כאילו במודל הזה אנחנו לגמרי מאחורי הקלעים, כאילו קצת כמו ייעוץ עסקי, נגיד עכשיו אתה רוצה שאני אעשה לך ייעוץ עסקי, כאילו הלקוח כזה שלך לא אמור לדעת את זה, אני עוזר לך לבנות את התשתיות, לנהל את הדברים יותר נכון והכל, אבל כאילו אוקיי, קיבלת את הידע שאתה צריך, ומשם אתה כבר רץ. אני עכשיו עושה ככה ניהול מקצועי בסטודיו שאני מנהל אותו מקצועית כאילו בחודשים האחרונים בהרצליה, בסוף הבנתי שהחסם נגיד שאני בא כולי כזה שרירים וזה, ויש שם נשים לרוב, אז כאילו יש פעמים, למרות שאני חמוד, כן? אז לפעמים יש את החסם הזה, והבנתי שאם אני עושה את הניהול המקצועי מאחורי הקלעים, והיזמית של העסק, הבעלים, שהיא הפרצוף, היא תעביר את כל הדברים האלה שאני בסוף אומר לה כאילו מה לעשות, ואנחנו מחליטים ביחד, זה הרבה הרבה יותר יעיל. כאילו, אני זוכר פעם דיברת על זה, שיטת הסנדוויץ'. כאילו אם יש לך למעלה לחמניה ממש טעימה, ובפנים אתה חזר שאולי פחות בא לך לאכול, אבל חלה מתוקה, אז סבבה, פרצוף, מי שיעביר את הדברים, ברור שיקשיבו לו, בפנים, תכלס, מה שאני רוצה להטמיע, את השינוי, הוא יקרה. אני ממש לאחרונה הבנתי כאילו כמה זה קריטי, כי זה push not pull, כי אם כן, תעשו ככה, ובן אדם לפעמים קשה לו עם הדבר הזה, אבל אם אתה נותן לו כאילו, אתה משחק עם זה, פעם אתה קצת דוחף יותר, פעם אתה נותן לו לבוא קדימה. כן, זה אתגרים שחוויתי לאחרונה, אבל אני גם לומד מזה, אז נשמע שזה מה שאתה עושה עכשיו, כאילו, זה שאתה אמרת, ביטלתי לו את החסמים, האימפקט יהיה מטורף. גם הבעל עסק, כאילו, איך אהב לך את ה... לגמרי. כי בסוף אני אגיד לך, מאיפה הדבר הזה הגיע, ולמה בכלל התחלתי לעשות, נגיד, ייעוץ עסקי והכל. כן. בסוף ראיתי אני תמיד מסתכל על עצמי, על דוד שלפני 10 שנים או 8 שנים, שהייתי מאוד מאוד רעב להצליח. רציתי לעזור לאנשים, רציתי להרוויח יותר כסף, רציתי לעזור למשפחה שלי והכל, אבל היה כל כך הרבה דברים שלא ידעתי פשוט. ואם היה לי מישהו שבאותם שנים היה עוזר לי, זה היה מקצר לי את הדרך כל כך, והייתי חוסך כל כך הרבה כסף. כן. אותו נכון, הרבה אנשים מסתכלים כאילו על כמה זה יעלה להם, הייעוץ העסקי הזה שהם יעשו, הקורס הזה שהם יעשו. נכון. אתה יודע איך אני מסתכל על זה היום? כמה זה עולה לי כל חודש לא להרוויח את הכסף שאני יכול להרוויח. סתם, נגיד אני יכול להיות במחזור של 100,000 שקל, אבל במחזור של 50. כל חודש אני מפסיד 50,000 שקל. אז ככה אני מסתכל על זה. אתה מבין? אז ברגע שהתחלנו לראות שבייעוץ עסקי שאנחנו עושים, אני מצליח להכפיל כמעט לכל בן אדם שאני עובד איתו כמה חודשים את המחזור, ואני ליטרלי משנה לו את החיים. אני חושב שהגיע אליי בן אדם שהיה בברייק איבן, ולא לוקח כסף הביתה, אבל מן הסתם משחט ועובד קשה ומעביר את השעות, ועם האנשים, ועם הבעל נכס, ובלגנים ובירוקרטיה, ואחרי כל הבלגן הזה אפילו לא לוקח כסף הביתה. ואז אחרי כמה חודשים של עבודה, לא בגלל שאני איזה גאון, כן? צברתי לי ניסיון, יש לי את הידע, ואני יודע כבר להכווין את הבן אדם, ובדרך כלל עם ההתאמות הנכונות אפשר לעשות את זה. גם שאתה בא מהצד, סליחה שאני קוטע אותך, שאתה בא מהצד, הרבה יותר קל לעשות את הדברים האלה, כי זה לא אני צריך להחליט כזה, אני משנה את עצמי. שאומר לי מה לעשות, כמו מאמן, אמרנו את זה. אני עוקב אחריו, וזה עובד. לגמרי. ואז פתאום בן אדם כזה, אני פתאום הוספתי לו 30-40 אלף שקל למחזור, תשמע, שיניתי לבן אדם הזה את החיים. פתאום הוא יכול להרשות לעצמו, הוא מרגיש שהוא מוכן למערכת יחסים, או להקים משפחה, או לעשות... אתה מבין, כאילו, זה ליטרלי משנה את החיים. ראינו את זה כבר עם עשרות אנשים שעשינו את הדבר הזה. זה משמעותי. ואז אמרנו, אוקיי, איך אנחנו מייצרים איזה סקיל טיפה יותר גדול. כמה אימפקט. אז באמת זה החזון הגדול. כי בסוף אם אתה באמת רוצה לעשות איזשהו שינוי בעולם של יזמות וזה, הבסיס של כל זה צריך להיות איזה בעיה אני פותר לאנשים ואיך אני עוזר לאנשים. ואז באמת אתה תשרוד בעולמות האלה הרבה זמן ותרגיש שבאמת אתה מייצר השפעה ותהנה גם מהעשייה שלך. וזהו, זה גם נשמע שזה משהו שהוא עמוק יותר. כי כאילו לעשות כסף, עשית כסף, השגת מטרות, אבל כאילו זה, דיברת על זה בפוסט שהעלית עכשיו, סיכום של ה-24 עם הפתקים שאתה כותב לעצמך, ממש התחברתי את זה. כי אוקיי, השגתי, עכשיו, אתה בן אדם שגם מאוד מתחבר לזה, כאילו בגלל שאתה הייפר קומפטטיב כזה, ואתה כל הזמן רוצה לדחוף, כל הזמן עוד, שזה מייצר תוצאות. אבל בסוף אתה אומר כאילו, בסדר, השגתי אין איזה סוף. כן, אוקיי, הבאתי את האוטו, סבבה, אני גר בבית מגניב, אבל מה אני עושה ביום שלי, מה האימפקט? עכשיו שאתה מספר את זה, אני אומר כאילו, בוא'נה, הערכים בפנים זה הרבה יותר, זה כאילו, זה מי שאתה רוצה לעזור לאנשים, אתה רוצה לקדם,
ברור שזה עושה לך טוב כבן אדם, אבל בסוף אתה אומר, בוא'נה, עשיתי משהו בעולם הזה, כאילו... לגמרי. תזכרו ממני, שיניתי את העולם, עשיתי משהו טוב. כי עם הזמן ראיתי, זה גם משהו לוקח זמן להבין, כאילו, מה באמת מייצר לך סיפוק. ועם הזמן ראיתי שמה שבאמת מרגש אותי, זה לראות מישהו שעבד אצלנו, ולא היה בטוח מה הולך לעשות בחיים, והתחיל לאמן, ואז כל הזמן היה בשאלות עם עצמו של מה אני אעשה עם החיים שלי אחר כך, ואיך אני אפתח את זה, ואז לאט לאט התחיל להפוך למאמן טיפה יותר מוביל, ואז פתאום הפך לשותף אצלנו, ואז פתאום התחיל להרוויח הרבה כסף, ופתאום הוא גם הפך להיות בעל מועדון, ואני כאילו עוזר לאנשים לבנות את הדרך שלהם, את החיים שלהם, ואז הם עוזרים מן הסתם למאמנים שתחתיהם, ולקוחות שלהם, והם משפיעים על המשפחה, וזה דברים שבהם מרגשים אותי היום, שאנחנו מצליחים לייצר את הגלגל הזה. והייתי רוצה לייצר עוד עשרות או מאות סיפורים כאלה, זה באמת מה שמרגש אותי היום, ומן הסתם, על הדרך אנחנו גם נרוויח יותר כסף, שזה תמיד טוב, ועם הכסף הזה אנחנו נוכל לעזור עוד השפעה, כן. ברור, ונוכל לעזור למשפחה שלנו ולכל מיני משפחות, כאילו לא משנה מה. מה הדרייב הכי חזק שלך היום? נגיד, לחלומות של העוד 10 שנים שלך, או 5 שנים היום. תשמע, אם יש משהו אחד שבאמת כאילו מניע אותי, ואני אומר, זו הסיבה שאני רוצה שכאילו כסף לא יהיה פקטור יותר, זה יש לי איזשהו חלום שכל חג אני אוכל לקחת את כל המשפחה שלי לחופשה, כאילו לחשבוני. כי אני בא מבית מסורתי, ואנחנו משפחה של שומרת שבת, וכל חג זה אישו, כי אי אפשר להערך את כולם, ואין מקום, כאילו, ואז צריך להחליט אצל מי עושים, ולפעמים לא יוצא להיות עם זה, לא יוצא להיות עם זה. סמיכה קצרה מזה. וזה תמיד מבאס, ואנחנו מאוד מאוד אוהבים את המשפחה הגדולה, והייתי רוצה להיות זה שמסוגל לגרום לזה לקרות. שכל חג, או כל פעם שרוצים, כולם ביחד, והקטע הכלכלי הוא לא אישו, וזה באמת איזשהו חלום שיש לי. אז זה הדבר הגדול שמניע אותי מהבחינה הזאת של למה אני רוצה להרוויח יותר כסף. כי שוב, דיברתי על זה גם בפוסט, כאילו, זה אחלה לרצות שלא יודע, יהיה לי מגרש טניס בבית, סבבה? כאילו, בסדר, אבל אני אגיע לזה ואחרי שבועיים, כאילו, אני אגיד, בסדר, כאילו, הנה, זה פה. כאילו, קרה לי אותו דבר עם הפנט הזה שלנו עם הבריכה, שכאילו, תמיד אמרתי לעצמי, אני רוצה להגיע לשם, לא רק בגלל שאני רוצה לשבת בבריכה, כאילו זה נחמד, פשוט תמיד הייתי בתחושה שאוקיי, אם הגעתי לשם, כנראה שהגעתי למשהו בחיים. הדרך. שזה נכון אגב, אבל מתרגלים לזה מאוד מאוד מהר, והיום אני בהבנה שצריך להיות מוטיבציה שהיא קצת יותר עמוקה מזה, כי הקטע החומרי, כי באמת מתרגלים לו סופר מהר, באמת, לא משנה איזה אוטו, זה לא משנה איזה בית, זה לא משנה איזה שעון יש לך, לא משנה, מתרגלים לזה ממש מהר. אבל אני חושב שגם צריך להגיע לשם, בשביל להרגיש את זה ולהבין את זה. נכון. כי קל להגיד את זה, ואז לא, אני לא אעשה. תמיד היו אומרים לי את זה, אבל תמיד אמרו, בסדר, תנו לי להגיע לשם ולחמות את זה בעצמי. לחמות את זה בעצמי. תן לשבת בבריכה, ואני אחליט. כן, לגמרי. אז עכשיו, איך אתה מצליח לשלב באמת השגרה הסופר קשה הזאת, שמשלם הרבה מחירים, עם החיי המשפחה שלך? כי נשמע שאתה בן אדם שמאוד אכפת לו במשפחה, ויש לך 2 ילדים, יש לך את מייק ומיה, נכון? אני עוקב. אני חושב שעצם זה שגם אתה וניקול באותה חברה, באותו עסק, אתם עושים את זה ביחד, זה גם מטורף, מבחינתי זה משהו, נגיד, מודל שאני ממש שואף אליו. איך אתם מצליחים לשלב את זה? כי אתה אומר, אני צריך לנהל עכשיו סניפים, ומלא עובדים, ומלא כאבי ראש, ועוד יש לי ילדים בבית, ובסוף השאיפה שתהיה עם הילדים שלך. נכון. שאלה מצוינת, וזה אחד האתגרים הגדולים, ואחד הדברים שאני חושב הרבה אנשים נופלים בהם, כי מצד אחד אתה רוצה להיות יזם על וסופר אמביציוזי וחרוץ, נכון? ושמה שבא עם זה, מה שאנשים חושבים שבא עם זה, זה להיות וורקהוליק ולעבוד 24/7, נכון? שאתה גם קצת כזה. אני אגיד לך מה, אם אני לא הייתי שם לעצמי גבולות, הייתי עובד כל היום. כאילו אין לי בעיה, אני אוהב לעבוד. כמו כל ספורטאי, כאילו... אין לי בעיה, אני כאילו מבחינתי להוציא מחשב ב10 בלילה ולשבת על דברים, כאילו זה כיף לי, אין לי עם זה בעיה. כן. אבל חייב להיות שלך איזה שהם גבולות ברורים. שהגבולות אצלי למשל, סתם אני אתחיל מהכי בסיס, שבת למשל, זה גבול, כאילו לא משנה מה יקרה, אני לא אעבוד בשבת. לא משנה מה יקרה. אתם שומרים שבת אבל לא? אנחנו שומרים שבת ויותר מזה, גם אם... לא בגלל זה, גם אם לא היית שומר שבת לא היית עובד כנראה. לגמרי, כאילו שוב, אני פשוט, זה איזשהו גבול שצריך להיות. אותו דבר, אני צריך ללמוד לעבור 2. אני כבר כמה שנים, אני לא עובד אחרי 5 בערב. כי זה הזמן שלי עם הילדים, כי הם בגיל שאם אני לא יבלה את הזמן הזה איתם היום, אז השנים האלה יעברו מאוד מאוד מהר, ואז אני אצטער מאוד על הזמן הזה. אז תיאורטית, הייתי יכול להכניס גם פגישות גם אחרי 5 ו6 ולעבוד, ואולי לייצר עוד עסקאות ועוד עבודה ועוד דברים וזה. אבל למה אני עושה את זה בסופו של דבר?
למה אני עושה את כל העבודה הקשה הזאת? אם לא בשבילם, אם לא ליהנות מהחיים, אם לא לייצר זיכרונות. אז זה עוד איזשהו גבול שיצרתי לעצמי. אז גם אם מישהו עכשיו ממש רוצה איתי פגישת ייעוץ ואומר לי, אני יכול רק 5 וכמה כסף אתה רוצה, אני אשלם לך? אני לא נפגש אחרי 5. וואו. אין, אני לא נפגש אחרי 5 וזה הזמן שלי עם הילדים. לפעמים, לא יודע, אם אין ברירה, אני אקבע זום ב-10 אחרי שהם ילכו לישון. סבבה. אבל זה איזשהם גבולות ובוא נגיד עוגנים שיש לי. כן. וזה מאוד מאוד עוזר. ממי למדת את זה או סיגלת את זה? או שזה היה מכאבים של כאילו, מייק אומר לך, אבא, איפה אתה? למה אתה לא בבית? אני אגיד לך מה. איך זה הגיע? אני גדלתי בבית שרוב הילדות שלי, את אבא שלי כמעט לא הייתי רואה. הוא היה נוסע לחול ועובד, אבל מילאת ברירה. אתה יודע, הם עלו, עולים חדשים, והיה צריך לפרנס. אז את אבא שלי כמעט לא ראיתי בילדות. אז קודם כל למדתי מזה, קודם כל אני מאוד מעריך את זה, שהוא עשה את ההקרבות האלה בשבילנו. כן. אבל אני חושב שבדיעבד, אם הוא יכול לשנות את זה, הוא מעדיף להיות איתנו מן הסתם. וגם במהלך הדרך אמרתי לעצמי שהלוואי שאני אוכל כן להיות עם הילדים. אז קודם כל זה. הדבר השני זה שבאמת מהבית שמו את הגבולות האלה של שבת זה להיות עם המשפחה. שישי בערב להיות עם המשפחה, ושבת זה להיות עם המשפחה, ולא עובדים ביום הזה, ולא משנה כמה זה מפתה וכמה שזה אולי כסף טוב, משלים לך פי 2, לא רלוונטי. צריך שאת הגבול הזה. אז גם זה. ואני אגיד לך מה, באים אליי הרבה חבר'ה לייעוץ עסקי, והשאלה הראשונה שאני שואל אותם, מה הדבר שהכי חשוב לך? כאילו, עזוב להרוויח יותר כסף, ברור. כאילו, למה אתה רוצה להרוויח יותר כסף? כן, למה? אחד הדברים העיקריים שאני שומע, מבעלי מועדונים צעירים, או כאלה שעוד לא הצליחו כמו שהם רוצים, אני רוצה להיות עם הילדים בערב. ואז זה כל פעם מחזק אצלי את התחושה של תעריך את העובדה שיש לך את זה, ותשמור על זה, על הדבר הזה. אז זה משהו מאוד מאוד עוזר לי, כאילו, לשמר את הדבר הזה. מה היית מייעץ למישהו עכשיו שרואה אותנו? נגיד בגילאים שלי, או אחרי צבא כזה, שהוא מעניין אותו עסקים, מעניין אותו יזמות, אולי אפילו בתחום של הכושר, ואולי גם לא, אבל בסוף אני חושב שזה אותם דברים, כאילו מה שאתה יכול לשמוע ממישהו שהצליח בתחום של הייטק, רפואה, לקחת את אותם דברים ולהנחיא אותם בעסק שלך, אתה יכול ללמוד ככה מכל בן אדם, מכל דבר, אני מאוד מאמין בזה. מה היית מייעץ למישהו, או אפילו לדוד בתחילת הדרך שלו אחרי הצבא, שהוא... אני חושב שאתה דברים עיקריים. אחד, להשקיע מאוד בפיתוח סקילים. אם זה מחירות, אם זה שיווק, אם זה ללמוד, לא יודע, לעשות פאנלים, אם זה ללמוד קצת גרפיקה, אם זה ללמוד טיפה יצירת תוכן. כי כל דבר כזה פתאום פותח לך עוד הזדמנויות ועוד כיוונים, ואז אני חושב בתחילת הדרך מאוד מאוד קשה להבין בדיוק מה הכיוון הנכון, אבל ברגע שאתה לומד דברים, אתה מכיר עוד אנשים, ואתה לומד עוד איזשהו סקיל או משהו כזה, אתה לאט לאט מבין מה הכיוון הנכון שלך, וההזדמנויות מגיעות טיפה יותר מהר. אז זה דבר אחד. כן. להשקיע מאוד מאוד בסקילים, זה יפתח המון הזדמנויות. הדבר השני, באמת לקחת אנשים שעשו כבר את הדרך הזאת. מנטור, יועץ, מה שלא יהיה, להשקיע בזה גם את הכסף. עכשיו, אני לא אומר את זה כי אני יועץ עסקי, אני רוצה שיבוא אליי, זה לא מעניין אותי, כאילו, באמת שלא. אני פשוט באמת אומר, אני בעצמי הייתי הרבה פעמים אצל יועצים, אני אגיד לכם יותר מזה, שבוע הבא אני הולך ליועץ עסקי. בשביל, אני רוצה לדבר על כמה דברים ברמה האסטרטגית, כאילו איך לשנות. זה לא נגמר. ברור. אז אני באמת חושב שזה אחד הדרכים העיקריות שאפשר להתפתח מהם, כי אם אתה לא בא ומתחייב ומשקיע את הכסף, והולך לאותו קורס, הולך לאותו יועץ, זה לא יבוא מעצמו. כי ביום יום זה מאוד מאוד קשה לעשות את העצירה הזאת, ופתאום ללמוד איזשהו משהו חדש. אבל אני אוסיף רגע ואגיד מהכיוון שלי בתור אחד שעשה את זה בארץ עם הרבה אנשים, איתך ומאוד אנשים שאני מעריך, לא חייב תמיד לשלם את הכסף, כן, שים את הכסף, גם אפילו אני, בן אדם ככה טוטלי, שאני רואה את זה כהשקעה, כמו שאמרת, הכסף שאני אשים בסוף יצא לי הרבה יותר, והיום שאני מסתכל אחורה על 5 שנים האחרונות שאני מאמן, ועברתי המון אנשי מקצוע, ועכשיו אני הולך לעשות את זה גם בחו"ל, זה מאוד משתלם, מאוד מאוד מאוד, לא משנה, זה לא משקף את החשבון בנק שלך לפעמים, אבל שאתה מתחיל להתעסק כאילו במה שאתה עושה, ה-ROI על זה מאוד מאוד גבוה, אבל לא חייב לשים כסף בשביל זה. לדוגמה, כמו הסיפור שסיפרתי, שאני שלחתי לך הודעה, ובאתי, ועבדתי YCT במשרה הכי זוטרה במועדון, ועוד לא הייתי מאמן קרוספיט, אבל רק התחלתי, אבל עצם זה שהייתי בסביבה שלך, וראיתי איך אתה מדבר בשיחות טלפון, ואיך אתה מדבר מולי, ואיך אתה אולי מתנהל גם שדברים פחות עובדים, או פשלות שאני עשיתי, ואיך הגבת עם זה, אתה מבין? אז זה דברים לדוגמה, שאתה לא חייב לשלם כסף. הנה, אתה יכול לקבל כסף בעבודה, אתה יכול לעבוד בשכר כאילו כמאמן, אבל ללמוד דברים ששווים המון, המון. אז אל תחסמו את עצמכם כאילו, לדעתי, בקטע של כאילו... קודם כל, זו נקודה מעניינת, אתה תמיד תצטרך לשלם במשהו. אתה נגיד שילמת בזה, שהורדת מהאגו שלך קצת, והיית מוכן לבוא וכאילו לשלוח הודעה כזאת, או לעבוד בשכר טיפה יותר נמוך,
כי בסוף לא שילמת כסף, אבל על פניו, הרבה אנשים יבואו ויגידו, למה שאני אעבוד בחינם? אני אלך למקום אחר, אני אקבל את ה-50 שקל לשעה. כן, מגיע לי. אבל אתה השקעת את הזמן, היית יכול להרוויח את הכסף במקום אחר. לא, בוא, הייתי נוסע באוטובוסים, והיה לי לילה אפילו שישנתי בווייט סיטי, אפילו אם אתה לא משלם, אתה משלם בזה שאתה משקיע את הזמן ואת האנרגיה לצורך העניין, אבל לא משנה, אתה משקיע משהו. סבבה, ואתה יוצא מאזור נוחות ואתה עושה את הדבר הזה. אז שתי דברים עיקריים, סקילים, וללמוד כל הזמן, ולצאת מאזור נוחות, ללמוד מאנשים שיודעים יותר ממך בתחום מסוים, משם השמיים הגבול, כי אם אתה בהבנה הזאת, אין גבול לכמות הדברים שאתה יכול ללמוד, אתה יכול לעשות, כמות הזדמנויות שיגיעו, כי אתה יכול לתכנן תכנונים מפה עד מחר, אבל ברגע שאתה פועל ואתה עושה את הדברים האלה, ההזדמנויות כבר מגיעות. אם אתה שואל לפני 5 שנים, לא ידעתי שאני רוצה לעשות את המודל הזה של המייק אובר למשל, אבל פשוט בגלל שאנחנו בהתפתחות, אז פתאום מגיע עוד מישהו לא עסקי, ואני מבין שהוא לא יכול לשלם כרגע, אז אני אציע לו איזשהו מוצר קצת אחר, וככה, וההזדמנויות מגיעות. אני באמת חושב שהיום אם לא הייתי שולח את ההודעה הזאת, החיים שלי היו שונים לגמרי. לא היה לי את אותם סטנדרטים שאני מחזיק מהיום, לא הייתי מאמן באותה צורה, עשיתי אצלך גם את הקורס מאמנים שלי, ואמרתי, וואלה, אמרתי לך, דוד, אני לא יודע אם אני אאמן קבוצות בקרוספיט, לא מעניין אותי. אבל אני כן רציתי לפתוח מועדון קרוספיט, ואמרת לי, אם אתה רוצה, אז אתה צריך להתחיל להיות מאמן, וזה הדרך שעשיתי, התחלתי ממש מלמטה, להיות מאמן הכי זוטר, אבל תמיד באתי עם הראש הזה, אומרים, מה ההבדל בין קצין לחייל? קצין עובד על המערכת, וחייל עובד בתוך המערכת. אז כל מקום שאני מגיע, תמיד אני עם החוש ריח הזה, והייתי מציג לך שהייתי בווייט סיטי, כל מיני שאלות, ובא ונדבק אליך, ודברים שעשינו ביחד. גם שלא הייתי מוזמן, כאילו הייתי שולח את ההודעות, תגיד, אני יכול לבוא לדבר איתך? לא, אני עסוק, אבל אם אתה רוצה תבוא. הייתי בא. לוקח רכבת, בא ממודיעין, מגיע לתל אביב, ויש לי מלא סיפורים שעד היום אנחנו זוכרים, כאילו, וגם צוחקים על זה עד היום, וכאילו, דברים מעניינים שכאילו, אני מסתכל אחורה, אני אומר, אני סופר גאה בזה, מאשר אם הייתי עובד עכשיו מאבטח, כאילו במשרד הביטחון, אבל עושה כאילו 20,000 שקל בחודש. אבל הסקילים האלה גם, אפילו ללכת לאוניברסיטה, למינהל עסקים וכלכלה. נכון? זה כאילו, אני רוצה לפתוח עסק, אני רוצה להיות יזם. אבל מה אתה עושה בשטח, בתכלס? אני באמת, הנה, אם עכשיו הייתי עושה תואר נגיד 3 שנים, ואני מרגיש שעכשיו, מה שעשיתי בשנים האחרונות, פתחתי עסק לצילום עם אבא שלי בשביל לעזור לו, ולמדתי מזה איך לצלם, איך לשווק, וקמתי ונכשלתי בזה, והיום יש לי מלא סקילים בקטע הזה לדוגמה. ועשיתי אחרי זה כסף עם עצמי, כאילו רק מהדבר הזה לדוגמה. אימנתי בהמון מקומות, ראיתי מלא מאמנים, מה עובד יותר טוב, מה פחות טוב. באיזה תואר כאילו יכולים ללמד לך את זה בשטח? סבבה, לשבת, לקרוא, להקשיב לפודקאסט, זה נחמד, אבל כאילו מה אתה עושה עם זה? נכון. וזה אחד מהדברים שאני מאוד דוגל בהם, כאילו של, אתה צריך לעמוד מאחורי המילים שלך, כי תמיד אני שואל את עצמי, בסדר, אז אתה אומר למתאמנים שלך, תעשו ככה וככה, או באינסטגרם אני אומר מסרים מסוימים, אבל ברגע האמת שאתה צריך לעלות על האקו-בייק ואז בא לך למות, לא בא לך לעלות, כאילו, לא בא לך לעשות עוד אימון עכשיו 10 בלילה שאין אף אחד, או לא בא לך לסגור את העסקה הזאת, או לעשות את השיחה הקשה עם העובד, כאילו זה מבחינתי ערך מאוד חשוב, האינטגריטי, ואני חושב שלך יש את זה מאוד. אנשים מדברים מהצד וזה, אבל אני יודע, אני מכיר אותך מאחורי הקלעים, ואני יודע שאתה עומד מאחורי המילים שלך, ואתה בסוף דברים שאתה עושה, דברים טובים. אבל איך אמרת, הייטרים זה בעיה טובה. תשמע, מן הסתם, זה לא שאני בכוח מנסה לעשות דברים מגעילים וזה, זה גם לא אופי שלי, כן? אבל בסוף לא לכולם זה בא בטוב שאתה סופר מצליח, ולא כולם גם מבינים את זה, ולא מבינים, אוקיי, למה אתה ממשיך עוד? בתכל'ס, אני מנסה לא לחשוב על זה, כאילו, אתה יודע, אני מנסה להיות in your lane כזה? כן, אני מתרכז בעצמי, כאילו, עם הזמן אני מבין, זה מאוד מאוד קשה, זה קל להגיד את זה, מאוד מאוד קשה באמת לחיות את זה, שלא אכפת לך מה אנשים חושבים. זה מאוד מאוד קשה. באופן טבעי אכפת לנו מה אנשים חושבים, אבל עם הזמן אני מבין שלאנשים לא באמת כזה אכפת. כאילו, אתה מבין, זה לא באמת כזה מעניין אותם, זה לא שאנשים כל יום מתעסקים במה דוד עשה, בסדר, אז מדי פעם רואים סטורי, אז אוקיי, זה עובר להם בראש, אבל כל אחד חי בעולם שלו. כאילו, אז אני אומר לעצמי, תעשה מה שטוב לך, מה שנכון לך, פחות תתעסק באיך מישהו יחשוב על זה, ואיך יגידו איזה גבר דוד שהוא פתח עוד סניף, זה לא בא משם. עכשיו, בהתחלה, אני לא אשקר, זה כן בא משם באיזשהו מקום, אתה רוצה שאנשים יחשבו עליך שאתה איזה תותח על וזה. עם הזמן אני מבין שלאנשים לא כזה אכפת. תעשה את זה בשביל עצמך, אם זה חשוב לך, אם זה מעניין אותך, אם אתה רוצה את זה. פחות בגלל שמישהו יחשוב איזשהו משהו. בסוף, אם מה שיקרה, אף אחד לא, כל אחד ברגע האמת, כאילו, זה החיים שלו עם עצמו. אז אמרתי לעצמי, כאילו, אחי, אם יש לך רעיונות שנים, מה שהרציתי את קייזן, כאילו, את הליווי אונליין וכל המסרים האלה, ומיתגתי את זה. רציתי לעשות את זה שנים, עשיתי את זה, אבל כאילו לא בצורה שלי, יצאתי עם זה החוצה. לספר את הסיפור שלי, להראות מה אני עושה, לעבוד עם אנשים בצורה כזאת. אמרתי, כאילו, אחי, אף אחד לא באמת אכפת בסוף. בסוף זה כל אחד, כאילו, מה שקורה לו ומה שהוא עובר, וכל אחד בא עם השיט שלו, אבל
כאילו היה לי כזה do it, צא החוצה, כאילו, אז מישהו יגיד עליך משהו, אוקיי, בסדר, כאילו, אבל אני עוזר לאנשים בסוף, אני עושה טוב, כן, אני עושה, אז זה בראש שלי אמרתי כזה, לא, מאמן יגיד שאולי אמרתי משהו שהוא כאילו סופר חד או יומרני, ומה יגידו עליי, כשאתה משחרר את זה, כאילו, אתה באמת מגלה בסוף. עכשיו אני בתהליך כזה שמגלה, בוא'נה, יש לי מלא איכויות, וסתם בראש שלי אני מגביל את עצמי, כאילו... לגמרי. אז דוד, אתה אומר בעצם מי שהיום רוצה להקים, נגיד, מקום משלו, גם אם זה לא קרוספיט, או יש לו כבר מקום משלו אפילו, מקום פונקציונלי וכאלה, אז פונים אליך ואתה עוזר להם גם עסקית וגם בכל הדברים האלה? קודם כל כן. איך אפשר להגיע אליך אם זה מעניין מישהו? הכי נוח אני חושב בדרך האינסטגרם, DBD Training. אפשר בכיף לשלוח לי הודעה, אני מנסה להיות מאוד מאוד נגיש ואני משתדל מאוד לענות לכולם, אז גם התייעצות, שאלה, באמת בכיף ובשמחה, אני משתדל מאוד מאוד לעזור. מי שרוצה להתייעץ, אם זה ייעוץ עסקי או מחשבות או לפתוח מקום, אפשר גם בכיף, אני באמת עוזר בשמחה, אפשר לשלוח לי גם תמונות ולשאול אם אני חושב שיש לי הזדמנות טובה, אז באמת בכיף, אז אני חושב שהכי נוח דרך האינסטגרם. או לסמינרים, יש עכשיו, מתי? לגמרי, יש לנו בשלישי הבא עוד סמינר, שאנחנו עושים סמינרי יום כאלה, הבא בתור הוא על מחירות, זה שאחרי זה בחודש הבא, בפברואר יהיה על פיתוח עסקי וניהול צוות ודברים כאלה. חזק. אז... גם אני אהיה שם. מדהים. טוב, דוד, מת עליך, אחי. תודה רבה, תודה רבה.